אז מארוול שחררו את שתי הפרקים הראשונים של הסדרה Your Friendly Neighborhood Spider-Man, הסדרה החדשה שבדיסני פלוס. אז אנחנו נפרק את הפרקים. בואו נתחיל. אז לפרק הראשון קוראים Amazing Fantasy, שזה רפרנס לסדרת הקומיקסים של מארוול, שבה הכירו את ספיידרמן הראשונה. וזה לא האזכור היחיד שיהיה לה, כי אחרי הפתיחה של מארוול שם רואים את ספיידרמן הקלאסי והישן, את The Thing, את וולברין, את The Silver Surfer, הוואצ'ר, קפטן אמריקה ולבסוף את הצ'אלה מהסדרה What If. ואחרי שהסבירו לנו שהפרק נמצא בקווינס, והנה הבניין שלנו קווין, אנחנו רואים אזכור שני של Amazing Fantasy לקומיקס מספר 14, שהוא הקומיקס אחד לפני שמגלים את ספיידרמן, וזה קצת נותן לנו רקע שהוא לא באמת ספיידרמן עדיין. אז בזמן שפיטר מתארגן לבית ספר מהר מאוד, בצורה מאוד שנותנת לי וייב של קומיקס, הוא מגלה שהוא איחר את הרכבת, שזה לא באמת מאוד מפתיע. אז הוא פוגש את דודה שלו, אנט מיי, שהיא מקפיצה אותו לבית ספר, ובדרך הם מזכירים את דוד בן, שזה פעם ראשונה שאומרים את השם שלו ב-MCU. ובאוטו שלה אפשר גם לראות את מיני איירון מן, שהוא מוזכר מלא, בעיקר כי פיטר כמו ב-MCU מאוד מעריך אותו. אז הם מגיעים לבית ספר שזה מידטאון היי, שזה הבית ספר שספיידרמן הלך אליו גם בקומיקס וגם בסרטים של תום הולנד. וכשמגיעים יש פורטל של דוקטור סטרנג' ויוצא ממנו סוג של ונום כזה שמאוד דומה לסאטרה, שהיא גם כן הוולית של ספיידרמן, אבל לא ממש. אז אולי זה סגנון אחר של ונום פשוט. איך שהיא יוצא דוקטור סטרנג' ומנסה ללכוד אותה. וכשהוא יוצא, ספיידרמן אומר, Oh my gosh, it's some kind of magical wizard guy? וזה הגיוני כי אחרי זה אפשר לראות פוסטר של חברת סושי שאומרת שזה יצא ב-2016 באביב כזה. שזה אומר שאנחנו באזור הזה איפשהו. ובשלב הזה דוקטור סטרנג' היה עדיין רופא. אז הוא מתחיל להציל את כולם, והגלימה שלו עוזרת, ולפני שהוא שולח את ונום חזרה למקום שלו, פיטר מראה את האומץ, או הטמטום שלו, והוא מציל את ניקו, שהיא הופיעה לראשונה ב-2013, בקומיקס של The Runaways, והיא ילדה להורים נבלים, אבל לאחר שברחה מהם, היא גילתה שיש לה את הכוח לכופף את הזמן, ומאז היא נהייתה גיבורה. אבל זה קצת בעתיד של הדמות, אז כרגע היא עדיין ילדה. אז דוקטור סטרנג' זורק איזה מילה לפיטר כשהוא נעלם. Good save, kid. ואז העכביש שיעקוץ את פיטר נופל עליו, ואחרי שהוא קיץ אותו הוא בורח לתיק של מישהו אחר, וכולנו עדיין סקרנים לדעת של מי. ואז מתחיל לשיר פתיחה, אבל לפני שנתחיל לפרק אותו, תפוצצו את הסאב בקורי עכביש, שיהפוך מאדום לאפור. ואז איך שהשיר מתחיל, שהוא שילוב של השיר מהסדרה המקורית שהייתה בשנות ה-90, עם חידוש מוזיקלי של The Math Club. ובאמת האנימציה שלה נראית ממש טובה. אנחנו רואים אותו עושה ניסויים, נלחם בהוגן, שנראה אותו גם בפרק הבא בטלוויזיה, ואז עושה שני דברים בצורה מאוד דומה לטובי מגווייר. הוא קופץ, ואז הוא מטפס כמוהו. ואז אנחנו רואים את ספיידרמן עם חליפה ביתית מקורית שג'ק קירבי חשב לעשות, שהוא ייצב המון מהדמויות מהקומיקס. ואז רואים חליפה ביתית שלו, שמאוד מזכירה את זאת של תום הולנד. ואז רואים אותו שוב, וגם אחד שהוא מכיל שני אנשים מהסלינגרס, את פרוטוג'י והורנט, ואחד שכנראה היה בקומיקס של הנוקמים סיקרט וורס, ואולי יהיה גם בסרט שיצא עוד שנתיים, ואחד שדומה קצת לספיידרמן קי, ועוד אחד שהוא כנראה שילוב של ספיידרמן עם סקורפיון, וגם ספיידרמן כנראה של בן ריילי, שהוא שיבוט של ספיידרמן. אבל אז אנחנו רואים את דודה מיי, את ניקו, וגם את הארי אוסבורן, שנראה עוד מעט קצת אחרי הפתיחה. ואחריו נכיר את פרל, שהייתה גיבורה בקומיקס, וגם הקרא של פיטר בסדרה, ובקומיקס הייתה מוכרת בתור וייב, ויש לה המון כוחות של ים וכזה, ולכן זה הגיוני שהיא גם מתאמנת בשחייה, או לפחות זה מה שאנחנו יודעים אחרי שלינקולן מזכיר לה. ואם כבר התחלנו לדבר על לינקולן, אז חשוב לדעת שלינקולן הוא מוכר בתור הטומפסטון, אחד הנבלים של ספיידרמן, שבמהלך הסדרה הוא כנראה יהפוך לנבל, וזה הולך להיות מאוד מאוד טוב כשנגיע לזה. במיוחד אחרי הסצנה של סוף הפרק. ואחרי שספיידרמן מציל את הקרא שלו, פרל, אנחנו יכולים לראות שלקחו המון השראה בשביל השער, כי השער ממש דומה לשער שבקומיקס, בו פגשנו את ספיידרמן לראשונה. רק שהפעם אנחנו רואים את הארי אוסבורן נסחב על ידי ספיידרמן. אנחנו קופצים כמה חודשים קדימה, ולפיטר יש כבר כוחות. אז הוא רשמית ספיידרמן, והוא מתמודד עם זה כמו קודם. הוא מאחר, אבל איכשהו בא לעלות על הרכבת וכרגיל הוא מפספס אותה, אז הדרך שהוא מגיע נראית כל כך כיפית וכל כך מגניבה. ואז אנחנו רואים אותו מציל את הארי פעמיים, איזשהו מישהו שנראה כמו מיילס מוראלס, והאמת שהוא נמצא הרבה יותר מדי ברקע. אנחנו נברר את זה מתישהו. אז בבית ספר אנחנו רואים את הקואוץ' שכתוב בכתוביות בסוף הפרק שקוראים לו פיל גריפיל, שהוא נבל שהיה חלק מהקומיקס שיצא לכבוד הסופרבול ב-1991. ואחרי שפיטר נכנס באיחור אחרי ההפסקה, פוגש את פרל, וניקו גורמת לו להשתכנע להציע, וככה היא לא תחשוב עליו כילד קטן. וזאת סצנה כל כך מצחיקה. She used to live in my building, so when my aunt and uncle would go out, they'd ask Pearl to keep me company. You know, hang out, make sure I ate dinner and stay up too late. Pete, was she your babysitter? No, I was, like 11 and a half and she was 14. We were just hanging out. Did they pay her? Yes, they paid her. אז בשיעור מצייר עיצוב של ספיידרמן, שנראה כמו החליפה הקלאסית שלו. וכשהוא צריך לבחור חברים לעשות איתם את העבודה, אז לינקולן, זה שיוצא עם פרל, רוצה להיות עם פיטר. ואחרי זה אנחנו רואים את לינקולן הולך הבית שלו. זו סצנה מאוד עצובה ומאוד מרגשת, שכנראה תהפוך אותו באמת לנבל בסוף הסדרה הזאת. ואפשר לראות את העיתון של הדיילי ביוגל, העיתון של ספיידרמן. ואז תמונה של ספיידרמן. ואז לקראת סוף הפרק ספיידרמן מחזיר מישהי שגנבה ואומר לו מוכר פיצה שהיא עשתה טעות. אז הוא מקבל פיצה והולך לאכול אותה כזה ליד הפח. ובדרך לדירה אנחנו שומעים את השיר Left Hand Free של אלט ג'יי. וכשהשיר
צ'ק, אנחנו מגיעים לדירה, שם מחכה לו נורמן אוסבורן, a.k.a. הגובלין הירוק. והסצנה הזאת היא בדיוק כמו הסצנה שהייתה בסרט קפטן אמריקה מלחמת האזרחים, שבה טוני סטארק בא לפיטר. ואז נגמר הפרק הראשון. ולפני שנעבור לפרק השני, אני רוצה להזכיר לכם ללחוץ על הסאב, כי 97% מכם לא רשומים. עכשיו בואו נעבור לפרק השני. אז קודם כל אפשר לראות בו את הפוסטר הפתיחה של ספיידרמן, והוא חולק את המסך עם הבניין של אוסקורפ, שזה הגיוני כי היה להם חלק גדול בפרק. ועכשיו שהפרק באמת מתחיל, ובדיוק מאיפה שעזבנו אותו, אנחנו רואים את נורמן מציע לו עבודה. ופיטר כמובן לא יכול לסרב לה, אז הוא מסכים. ועוד פרט מעניין לפרק קוראים The Parker's Luck, שככה הם קראו לזה בקומיקס, שהרבה דברים רעים קראו לספיידרמן במקביל. זה גם בערך מה שבאמת נחווה בפרק. אז אנחנו שומעים את השיר Hello של The Mondays and the Little. אני אגיד שוב, הסווינגינג של ספיידרמן נראים כל כך טובים וכיפים. במיוחד כי היה לי ספקות כשהטריילר יצא. ואחרי שהם חוגגים אנחנו עוברים למשחק, שממנו פיטר יבוא. וניקו אומרת מה שכולנו חושבים. You know, I'm happy for you and everything, Pete, but I just gotta say, gross. You're seriously gonna work for Norman Osborn? Nobody gets as scary rich as that guy without doing some shady stuff along the way. ואז ספיידרמן מצטרפת, ולני שהוא מספר 36, זה גם מספר הקומיקס שהופיע בו לראשונה. ואז אנחנו מגיעים לאוסקורפ, שם יש מישהו שקוראים לו ג'אלו ג'יי, שהוא הנבל ריקושי. ואנחנו מגיעים לפלור 17, וג'יי מציגה את עצמה, והיא הייתה בקומיקס הגיבורה פיניאס. ואז אשה מציגה את עצמה, והיא הייתה גם בקומיקס, בתור תלמידה בבית ספר בווקנדה. ואז מציגים לנו את ארמדיאס צ'ו, שהוא כמובן היה אחד הענקים הירוקים הטובים ביותר. ואז אנחנו פוגשים את הפרופסור, שהוא היה אחד מהנבלים בקומיקס של ארבעת המופלאים, וקראו לו הוויזארד. והאמת שזה מוזר, כי לא באמת היו לו כוחות. ואז הוא קורא לספיידרמן הוקאי, שזה אומר שהוא קיים ביקום הזה, בניגוד לדוקטור סטרנג'. ואז אנחנו פוגשים את דוקטור קונרס, שהיא כמובן תהפוך בהמשך להיות הליזר, רק שבניגוד לבדרך כלל הוא אישה. אז פיטר דופק ברז לניקו, ואנחנו רואים את הוגן ובטלוויזיה, שמופיע גם בפרק הקודם. ואז הארי אוסבורן, שהוא הבן של נורמן אוסבורן בטלוויזיה, וכל זה גורם לנו לגלות שיש שרפה ברחוב 51. וספיידרמן כמובן הולך להילחם באש, ובגלל שהוא כל כך מטומטם, הוא מחליט להחליף את החליפה בחדר המדרגות. אז ספיידרמן מגיע לבוטן שהוא איש האש, אז פיטר בועט אותם לחנות חיות, שם פיטר משתדל להציל כמה שיותר חיות תוך כדי. ובגלל כל הסיטואציה הזאתי, פיטר שוב פעם מאחר לאוסקורפ. אז הוא נשלח לנורמן, ודרך אפשר לראות תמונה של נורמן עם קפטן אמריקה. וזה מוביל לזה שנורמן חושף בפני פיטר שהוא יודע שהוא ספיידרמן, שזה בטוח יביא לזה שאת נורמן ינצל אותו. ואז הם משאירים אותנו בסוג של קליפהנגר, וזהו. אז זה הסרטון להיום. אם אהבתם תלחצו כאן כדי לראות כל מה שפספסתם בטריילר של סוניק 3.